בגלל הטקס הזום לספר של נתן כהן. אז אתה מתחיל להקליט, אדם? כן, התחלתי. התחלת. ובכן, היום, אם אני לא טועה, זו הפגישה מספר 58. 9. 58 עלתה כשהשיעור התחיל בעצם. באמת? כן, יש לי בעיה באינטרנט, במחשב החדש, וזה לוקח זמן. כן, אז אתה אומר 59, טוב, אני התבלבלתי לגמרי, אבל או 58 או 59, היום זה התשיעי, נכון? כן, התשיעי בספטמבר, ואני רוצה להתחיל את הפגישה עם מעין אזכרה לעמוס עוז, שבסוף דצמבר ימלאו 2 לפטירתו, אבל לפני שאני מתחיל, אדם, אני שואל כמה אתם עכשיו, יאיר אתה וזהו? כן. אני אמנם הודעתי שנתחיל 5 דקות קודם, אז אני מתחיל. לא שלחתי מייל. כן, אמרתי קודם לאדם, לפני שהתחלנו להקליט, שאני ארצה להגיד כמה מילים, לחבר, נראה אם אני אצליח, בעצם זה לא אמרתי לאדם, עכשיו אני משכלל מה שהתחלתי להגיד לו, אני ארצה לקשר בין דוב סדן, שזה מחר נר ראשון של חנוכה, ודוב סדן הגדיר את עצמו באחד ממאמריו, שהוא שמש האור, התכוון לזה שהוא אותו נר בחנוכיה שמדליק את יתר נרות החנוכה, שמש האור במובן הזה שהוא כחוקר ומבקר ספרות, מאיר את דרכם של סופרי יידיש וסופרי עברית ומשמש אותם. ולקשר בין סדן, בין עמוס עוז, שבסוף דצמבר יהיה 2 לפטירתו, ואמנון רובינשטיין. תהרגו אותי אם אני יודע, אם אני אצליח לקשר בין השלושה, אבל למה אמנון רובינשטיין פה בשלישייה? מכיוון שהיום גמרתי בבוקר לקרוא ספר שאני לא בטוח אם שמעתם, זה ספר שהופיע כנראה ביוני, לא יודע אם ביוני, אבל ב-2019, של אמנון רובינשטיין. הספר נקרא סיפורם של היהודים החילונים. שמעתם על דבר כזה? כן. אני לא שמעתי. הנה גם בלה באה, אני רואה. ומה שאמנון רובינשטיין עושה בספר הזה, הוא בעצם בכישרון רב, שהרי הוא אדם כישרוני מאוד, מעמיד את השקפת עולמו על החברה הישראלית ועל היחס בין יהודים חילונים ליהדותם, ודעתו על החברה הישראלית ועתידה. הייתי אומר, זה מעין סיכום של השקפת עולמו על, הכותרת היא קצת מטעה. זה השקפת עולמו על, הייתי אומר, החברה היהודית במדינת ישראל, כפי שהיא צריכה להיות לדעתו, חברה פלורליסטית, איפה שיש מקום גם ליהודים חילונים, גם ליהודים שומרי מצוות. ואיך אני אקשר את זה עם סדן ועמוס עוז, נראה, כן? אז בואו נתחיל. מה שאני עומד להגיד זה על בסיס מאמר שכתבתי בשנה שעברה
לאחר פטירתו של עמוס עוז, אבל לא הצלחתי עדיין להקליד את כולו כדי לפרסם אותו באקדמיה עדו לזכרו של עמוס עוז. ואם אני זוכר, נתתי שם למאמר על פי ספר עמוס, פרק ג', נדמה לי פסוק ג', הילכו שניים יחדיו בלתי אם נועדו. וההמשך של הכותרת זה פגישות עם עמוס עוז מבלי שנפגשנו באמת. היו דברים כאלה. לפחות 4 פגישות כאלה אני מתאר במאמר, ונתחיל בפגישה הראשונה. כשעליתי ארצה, ואני בן 19, ראשית שנות ה-60, אז למדתי פילוסופיה אצל פרופסור רוטשטייך, שהיה ראש החוג לפילוסופיה. גם אני. גם באיזה שנים? 60 אני חושב. מה אתה אומר? אני למדתי גם אצלו וגם אצל פליישמן, למדתי שפינוזה. נכון, פליישמן, הפרופסור הציני הזה, בעל חוש, לא הייתי אומר הומור, על חוש ציני, אבל איש מעניין. אז יכול להיות שישבנו באותם כן, יחד עם עמוס עוז ועם מרגלית ועם האלוף טל. אלוף טל אני אז לא הכרתי, הייתי עולה חדש, אבל עמוס עוז כן, ידעתי שהוא יושב בכיתה, אני כבר לא זוכר איזה קורס זה היה, אבל מה אני רוצה להגיד? אני יושב בקורס של פרופסור רוטשטייך, בפילוסופיה, וגם עמוס עוז ישב שם. אני בארץ אולי שנה או מקסימום שנתיים, אני חושב ששנה ראשונה. עברית ידעתי, זה לא הייתה בעיה, ובשבילי הכל היה חדש ואנשים לא מוכרים. ועמוס עוז אז עוד לא היה הסופר הידוע, סך הכל היה תלמיד בפילוסופיה, אבל שמעתי אותו מדבר בכיתה, ויום אחד נגמר השיעור, וכולם מתפזרים, ואני הולך לכיוון היציאה של גבעת רם, כן, השער הזה, כן, בגבעת רם, ואיך שאני הולך, אני רואה לפניי את עמוס עוז מדבר עם רוטשטייך, גם הם הולכים לכיוון של שער גבעת רם. ואני מאחוריהם, וברגע שאני עובר אותם, אני שומע שעמוס עוז אומר לרוטשטייך, מתלבט מה תהיה דרכו, האם כדאי לו לעסוק בספרות או להמשיך ללמוד, כן, פילוסופיה, ורוטשטייך הכיר כנראה את עמוס עוז מקודם, מכיוון שהרי אביו של עמוס עוז, וזה ידעתי אחר כך, אביו יהודה אריה קלויזנר, היה גם חוקר ספרות וגם עבד בספרייה הלאומית, ולימים, שנתיים אחר כך, אני אפילו עבדתי, עוד מעט אגיד לכם, בחדר לידו, במפעל הביבליוגרפיה, לידו של האבא. אז הפגישה הראשונה הזאת שלי, כן, שלא הייתה פגישה אמיתית, אבל שמעתי את עמוס עוז מתלבט על עתידו או כסטודנט או כסופר עברי, והתלבטות אמיתית, והוא התייעץ על כך עם רוטשטייך. כן? לא, תמשיך, חשבתי שסיימת. הפגישה השנייה הייתה שנה אחר כך,
בקורס המוני של דוב סדן. באותם ראשית שנות ה-60, שלמה ודאי יודע, היו סוגיות ביהדות. כל סטודנט באוניברסיטה העברית, לא משנה מה הוא לומד, כימיה, מתמטיקה, צריך לשמוע סוגיה ביהדות, אחת או שתיים. לימודי יסוד. לימודי יסוד, בדיוק. ואז הוא צריך לבחור במדעי יהדות משהו, ואז היו כל הסטודנטים באוניברסיטה העברית, כן. ואלה היו שיעורים המוניים. ודוב סדן היה אחד שנתן קורס כזה בלימודי יסוד, באולם, זה היה בבניין מייזר, באולמות הגדולים האלה, כן, שיכולים להכיל איזה 300 איש, שאתה נכנס לאולם ומתחיל לרדת במדרגות, והשורות מסודרות באופן מדורג, והמרצה מגיע למטה, כן, וצריך להסתכל כלפי מעלה. כן, 300 איש זה אולם מאוד גדול, ודוב סדן נותן קורס בלימודי יסוד על ספרות יידיש בפולין בין שתי מלחמות העולם. עכשיו, הקורסים האלה הם היו חצי בדיחה, מכיוון שזה לא היה, אצל סדן לפחות, אני אמנם שמעתי את זה כחלק מלימודיי בחוג ליידיש, אבל אלה שבאו מתוך מחויבות אקדמית ולא מפני שבחרו דווקא, הם היו חייבים קורס, אז באו. אז הקורס הזה, 3 השורות הראשונות ישבו התלמידים שהיו באמת מעוניינים, וכל יתר השורות למעלה זה היה מין יריד, כן, אנשים פחות הקשיבו, כן, אלא באו מתוך חובה. ובקורס הזה עמוס עוז השתתף. איך אני יודע שהוא השתתף? לא הייתה אפשרות לדיון, ולא היה אפשרות שהסטודנטים יביעו את דעתם. זו הייתה הרצאה פומבית. סדן היה נוקט בשיטה, כן, אני אפילו לא זוכר אם היה מיקרופון. אז 3 השורות הראשונות, כן, הקשיבו. היתר אני בספק. וסדן היה נוהג להרצות על ספרות יידיש בפולין, בין שתי מלחמות העולם, והיה לפעמים קורא להדגמת טקסטים, קורא שורה ביידיש ומתרגם לעברית, שורה שנייה ביידיש ומתרגם לעברית. ואלה היו הרצאות רציניות מאוד. היה באותו קורס, ישב מי שאחר כך דרור משביץ, אני לא יודע איפה הוא עכשיו, אבל הוא היה רושם, בסוף הוא הוציא חוברת של ההרצאות של סדן על ספרות יידיש בפולין, כן, הוא היה רושם את ההרצאות האלה. איך אני יודע שעמוס עוז השתתף באותו קורס? סיפור מעשה שהיה, כך היה. מכיוון שאז הייתי בשנה השנייה שלי בארץ, הייתי כבר סטודנט של החוג ליידיש, ושמעתי את הקורס אצל סדן כתלמיד בחוג ליידיש, אז סדן כבר הכיר אותי גם מקורסים אחרים, וכשנגמרה אותו קורס באותה שנה, זה היה 62, בקיץ 62, דוב סדן קורא לי, וקורא לעוד חבר שלי שלמד איתי, גם מארגנטינה, בחוג ליידיש, יהודה הירשפלד, ששינה את שמו ליהודה עופר, זיכרונו לברכה, שידע יידיש מהבית, כי הוא היה בן של מורה ליידיש עוד בארגנטינה. הוא קורא לשנינו ואומר לנו ככה, תשמעו, בלימודי יסוד, אני כבר מלמד את זה לפחות 2 שנתיים, בכל שנה יש בחינה
2 מועדים, ולא היה לי זמן לקרוא ולתת ציונים ל4 המועדים האחרונים. ולכן אני ממנה אתכם כאסיסטנטים שלי, יש לי, הוא אומר, מה זה היה אז, יש לי נדמה לי 800 בחינות. תתחלקו ביניכם, אבל זה הוא אמר לי כשהגענו אליו הביתה, בהתחלה הוא אמר, תבוא אליי הביתה ותביאו מזוודות. הוא לא הסביר מה. ירדנו ירדנו את הוואדי, עלינו לרחוב ביאליק, 3, הגענו לבית, ואז הוא הסביר לנו. תתחלקו ביניכם, כל אחד ייקח חצי מהבחינות האלה, אני לקחתי כ400 בחינות, ויהודה עופר לקח את החצי השני, והמשימה שלנו הייתה לקרוא את הבחינות ולתת ציון. עבדנו קשה כמה שבועות באותו קיץ של 1962, הבאנו לו את הבחינות, ואז, אם שלמה זוכר, החוברות של הבחינה, הדף הראשון אפשר היה לתלוש את השם של התלמיד. הייתה פרפורציה. פרפורציה, בדיוק. אתה יכולת, חצי עמוד אתה היית יכול לתלוש אותו, כדי שהבחינה, לפי כל הכללים, תהיה בעילום שם. אני חושש לא חתכו את החצי, ולכן ידעתי שאני קורא בחינה של עמוס עוז, כן? והוא קיבל אצלי 9, כן? ואז הבאנו את הבחינה. מתוך כמה? מתוך 10, כן? ציונים, כן? 9. וסדן קיבל את הבחינות, עובר שבוע שני כלום, לא מגיב. אני הייתי מאוד סקרן, האם עשיתי את עבודתי כמו שצריך, אז טלפנתי אליו, ואמרתי, פרופסור סדן, האם קלטתי, האם עשיתי בסדר? אתה ודאי עברת על הבחינות, לראות, כן. הוא אומר, כן, היה תלמיד אחד תימני, שאתה נתת לו 5, לא עובר, ואני העליתי אותו ל6. כדאי שהגיע לידי כך, והוא העביר אותו. אחר כך הוא אומר, היו כמה תלמידים שלדעתי היו צריכים לקבל 10, ואתה נתת להם 10. טוב, בסדר. אז הבנתי שהוא כן הסתכל, אז זו הייתה הפגישה השנייה שלי, הלא אישית, עם עמוס עוז, שכתב על איזה סיפור, אני אפילו, אם אני אחשוב עמוק, אני אולי אזכור על איזה סופר ביידיש, וזו הייתה הפגישה השנייה. הפגישה השלישית שלא הייתה אישית, הייתה כאשר עבדתי במפעל דוב סדן, סיפרתי לכם נדמה לי באחד הפגישות, אתם עדיין 3? אדם? ישנם בלה ושלמה. לא רק שאנחנו יותר, אנחנו עכשיו קבוצה מלאה, כי אני הצטרפתי. שלום לכולם. יהודית ישנה? כן. בלה ישנה? כן. ואנה? כן, נכון. והזוג המצטרף החדש? לא, הם החליטו בסוף בשלב זה לוותר, כי יש לה כאבי גב או איזו בעיה, אז היא לא יכולה. אוקיי, אז אתם עכשיו 6? כן. אוקיי, אני מצטער שאלה שהצטרפו מאוחר יותר, אני הודעתי בפעם שעברה שמתחילים 5 דקות קודם, בגלל מה שסיפרתי, אז אני מתנצל אם אתם נכנסתם באמצע העניין. ובכן, הפעם השלישית, אנחנו מדברים, כן? הפעם השלישית, כאשר עבדתי במפעל דוב סדן,
בקומה השלישית של הספרייה הלאומית, ואני הזכרתי את זה בפעם שעברה כשדיברנו על רב שמואל אשכנזי, אז ליד הדלת של מפעל דוב סדן, היה חדר של מפעל הביבליוגרפיה, כמו שסיפרתי לכם, ובתוך החדר הזה, ביחד עם רב שמואל אשכנזי, עבד תקופה מסוימת האבא של עמוס עוז, יהודה אריה קלויזנר, במפעל הביבליוגרפיה. ועמוס עוז, אני סיפרתי לכם שבמפעל דוב סדן עבדתי 10 שנים, אז זכיתי לראות את עמוס עוז בא לבקר את האבא שלו, לבוש בטישרט ומכנסיים ארוכים ועם סל על הגב, בא לבקר את האבא שלו במפעל הביבליוגרפיה, ושוב, הוא היה עובר לידי, אבל לא נפגשנו. אבל כיבוד אב זה אחד המצוות או התכונות שצריך להזכיר בהקשר של עמוס עוז. הפעם הרביעית... סליחה, רציתי גם להעיר שבספר סיפור על אהבה וחושך, הוא כותב הרבה על אביו ועל התסכול, למה שאביו שהיה בעצם מגיע לו הרבה יותר ממה שהוא זכה לו, אולי בגלל זה שקלויזנר, הדוד, לא רצה שיאמרו שהנה הוא מקדם את אחיו. שלא רצו שיאמרו שמה? שקלויזנר, שפרופסור קלויזנר מקדם את אחיו. מה המילה את אחיו? מה המילה לפני את אחיו? יהודה אריה קלויזנר, הוא היה האח של פרופסור קלויזנר. כן. ועמוס עוז חושב שלאבא שלו היה מגיע יותר מאשר להיות רק... זה נכון. ושקלויזנר לא קידם אותו דווקא בגלל שלא יאמרו, הנה הוא קידם את האח שלו. כן. לגבי האבא של עמוס עוז, אנחנו עוד מעט נגיע לעוד פגישה שהייתה ולא הייתה, ואנחנו נראה למה מגיע לו עוד אספקט, למה היה מגיע לו עוד יותר כבוד ממה שהוא קיבל. כמובן שברומן עמוס עוז מדבר על האבא שלו הרבה ומתאר אותו, ואנחנו רואים את דמותו מכל מיני כיוונים. אז הפעם הרביעית, רגע, אז הזכרנו את האבא של עמוס עוז, ורציתי להגיד, כן, הפעם הרביעית הייתה כאשר עבדתי במפעל מנדלה, בגבעת רם, כן, בספרייה הלאומית, ויום אחד אני הייתי בקומה מסוימת, קומה מעליי הייתה מזכירות של החוג ליידיש והחוג לספרות עברית. יום אחד הגיע עמוס עוז אחרי פטירתו של אביו, כמה שנים אחר כך, והוא פינה את הבית של אביו והביא למזכירות של החוג לספרות יידיש ועברית, הוא הביא ספרים ובעיקר תדפיסים של מאמרי אביו על ספרות יידיש וספרות עברית, וביניהם 2-3 תדפיסים שונים של מחקרים שאביו כתב על י"ל פרץ, הסופר ביידיש, ועל זמוש, העיר איפה שפרץ היה פעיל, ועמוס עוז אמר למזכירה, הנה פה יש 10 תדפיסים שלא חולקו בזמנו, תגידי למורים של יידיש ועברית שהם יכולים לקחת חינם. ואני אכן לקחתי כמה מהתדפיסים, מהמאמרים האלה, שאבא של עמוס עוז כתב על י"ל פרץ,
ואני אפילו מצטט אותם בעבודותיי. הפעם הרביעית שפגשתי, לא פגשתי את עמוס עוז, היה כאשר הופיע הרומן שלו, סיפור של אהבה וחושך. כשהופיע הרומן הזה, התחלתי לקרוא אותו ב19:00 יום אחד, ולא עצרתי עד 7:00 של היום שבא אחריו, ואחר כך לא אמרתי, אז עוד יום, ב19:00 כשהתפניתי מעיסוקים אחרים, ועוד פעם לא ישנתי כל הלילה, פעמיים, מ19:00 עד 7:00, בלי אפשרות להפסיק. ואני זוכר, אני לא יודע אם שלמה עבר את החוויה הזאת, הייתה הופעה של עמוס עוז, ושכחתי את שמו של מבקר ספרות, שהופיעו ביחד בפני קהל כדי לדבר על הרומן הזה. זה היה בקולנוע במרכז העיר. לא ראיתי. שכחתי את שם הקולנוע. בטח באדיסון. קולנוע אדיסון? אני מניח. יכול להיות. וברגע הייעוד, כשהיו צריכים להתחיל, שעה קודם, הצטברו המונים ליד הדלתות הסגורות ופיכו לפתיחה. כשפתחו, התפרצו בפנים, מלא אנשים. ואז עמוס עוז הופיע, וטאוב, אם אני זוכר, כן, המרצה לספרות ומבקר, הם דיברו על הספר בפני קהל גדול מאוד. מה שיש לי להגיד בקיצור על הרומן הזה, הרושם שאני קיבלתי ממנו, אספקט מסוים שעד אז בספרות העברית, עד כמה שאני מכיר אותה, הספרות העברית שנכתבה בארץ, מה שעמוס עוז עשה לגבי הגולה, לגבי תיאור ספרותי בתוך ספרות יידיש, על יהדות הגולה. לדעתי זה היה יוצא דופן לגמרי, כאשר ברומן שלו, כן, על אהבה וחושך, הוא במשך דפים רבים מתאר את גרודנה, מקום הולדתה של אמו, כאילו הוא היה שם. עד כמה שאני יודע, מעולם הוא לא היה שם. זהו, לא היה שם, וכל מה שהוא תיאר, ואתה יכולת לראות את זה כאילו הוא היה שם, הוא שאב מתוך הסיפורים המשפחתיים, מתוך מה שהאימא שלו סיפרה לו, ובוודאי מתוך סיפורים משפחתיים של חברי המשפחה האחרים. ובספרות העברית נדמה לי, כן, אם אני לא טועה, שזה היה פעם ראשונה, שנחצה הגבול ונפלה המחיצה של סופר עברי יליד הארץ, שמסוגל לתאר את יהדות הגולה. כן? ומבחינה זאת, אני לא יודע אם מישהו כתב על זה לגבי עמוס עוז, אבל אם מה שאני אומר זה נכון, זו הייתה פריצה מאוד רצינית לטובה בתוך הספרות העברית, הודות לו. ואני הייתי אומר שזה שעמוס עוז בא לשמוע את סדן על ספרות יידיש בפולין, ואני לא מכיר את הביוגרפיה שלו בתחום הזה בפרוטות, אולי הוא שמע עוד קורסים, אבל העניין שלו בספרות יידיש ובארצות הגולה, כנראה לא נבע רק מתוך עניין משפחתי. וההוכחה היא שהוא בא לשמוע
את דוב סדן. סלח לי רגע. סליחה, סליחה. אני ביקרתי בבית הזה ברובנו. מעניין. כן, אני ביקרתי בבית הזה ברובנו, ומי שהנחה אותי ב-SMSים זו הייתה נילי, אשתו של עמוס עוז. אני מכיר את עמוס עוז הרבה שנים אישית, כי היו לנו הרבה שירה שאשתו הייתה מארגנת במשך עשרות שנים. ונסעתי, אני פעם שאלתי אותו, הוא אמר לי שהוא לא כתב, שהוא לא ביקר בכוונה ברובנו בבית הזה, כי הוא לא רצה לקלקל את המציאות, לקלקל את הסיפור, את הדמיון שלו עם הדברים שהוא שמע. לא לערבב מציאות במציאות. המציאות שבמוחו למציאות האמיתית. נכון. מה עוד שהמציאות, אילו היה מבקר, המציאות הזאת כבר לא הייתה קיימת אחרי השואה. נכון. אני רוצה לספר גם כן משהו. בבקשה. אני גרתי 2 בתים מעל עמוס עוז. אני גרתי ברחוב עובדיה, אם אתה מכיר, כאשר עמוס עוז גר ברחוב עמוס, פינת עובדיה. בירושלים? בירושלים, כן. ואני הייתי צעיר ממנו בשנתיים, והוא היה מכנס את כל הילדים בגילי. הוא הוציא עיתון בשם לפעות, שאותו הוא תלה על הדלת בכניסה לחדר שלו, והוא היה קורא לנו את הסיפורים שהוא כתב. יפה, מישהו כותב על זה, לא יודע אם זה ברומן או קראתי איזה מאמר על זה, כן. אני חושב שהוא גם הזכיר את זה בסיפור על אהבה וחושך. כן. אני לא ראיתי את זה שם. The Amos Oz is very popular in Poland, and I met him few times here in Warsaw, and I have his all books in בעברית, גם בפולנית. My question it is, if it really was so, the people really was like the Amos Oz in Israel, the Israeli people? את שואלת? כן, this is my question. Because he was a little bit like Haaretz, the journal, so... מה את שואלת? לא הבנתי את השאלה. מה את שואלת? If the people really was like it, the Amos Oz in Israel, like in Poland, for example. כמו כן היה פופולרי, כלומר. אוקיי, אז רבותיי, תענו לאנה, כן? אתם יודעים כל כך טוב כמוני, כן? לי יש את כל הספרים שלו כמעט שהוא כתב, מארצות התן ב-1965, כל הספרים של עמוס עוז יש לי בבית. גם אני. שלמה, מה אתה עונה לאנה לגבי האם עמוס עוז פופולרי בארץ כמו בפולין? אני אינני יודע עד כמה הוא פופולרי בפולין, אבל בוודאי שבארץ הוא סופר נחשב מאוד. אוקיי, אדם? כן. טוב, אוקיי, נסתפק בזה. לא, תמשיך אם אתה... קטעתי אותך. אני רק רוצה לומר שאני זוכר את היום שבו התאבדה אמו. את היום? את היום. וואו. זאת אומרת, אני לא ראיתי שום דבר, אבל אני זוכר שסיפרו בשכונה שאימא של עמוס התאבדה. נכון. עכשיו, הוא באחד הספרים מספר איך היא ברחה עם קצין בריטי, ומאז נעלמו עקבותיה. אבל זה כמובן איננו סיפור עובדתי. אימו פשוט התאבדה. נכון. עכשיו, תראי, אנה, אנחנו לא יכולים לספר לך כמה שהוא פופולרי, מכיוון שעמוס עוז ידענו שמגיע לו פרס נובל כסופר ישראלי. והוא ידע, הוא היה מועמד כנראה הרבה שנים, וזה לא יצא בפועל. לגבי עמוס עוז והפוזיציה שלו במדינת ישראל, זה נושא חשוב, מאוד רחב, הוא היה מאוד פופולרי כמו בפולין, ואולי אפילו יותר, מכיוון שפה...
פה ידעו על מה הוא כותב. אדם, מה אתה אומר? אני רוצה להגיד שאפשר להגיד שהוא מעין קונצנזוס בארץ. כלומר, יש הסכמה עליו כסופר. לא רק כסופר, אלא גם כסופר כמובן, אבל כמישהו שיש לו דעות פוליטיות, ויש לו יכולת מנהיגותית שהוא לא מימש את זה בצורה מעשית, גם זה נכון. התייעצו איתו ראשי ממשלה, והוא היה קרוב לשמעון פרס. כן, הוא היה נפגש כל יום שישי עם שמעון פרס. בדיוק, עם הרבי של חב"ד. בדיוק. אז התשובה לשאלה שלך היא צריך שעות, ומישהו שיודע יותר ממני, אבל אין ספק שעמוס עוז הוא לא עוד סופר עברי. כן? הוא אישיות שאני בטוח שעוד יכתבו עליה, עוד יכתבו ביוגרפיה. אתם יודעים, מישהו כתב עליו ביוגרפיה? אני חושב שלא. ביוגרפיה? כן. אני חושב שכן, אני צריך לבדוק את זה. אני בטוח שבעתיד עוד יהיו ביוגרפיות עליו יותר מאחת. עכשיו. עם זאת, daughter Adam, כן? His daughter is also writing. היא לא סופרת, אבל. הבת שלו היא פרופסורית בחיפה. כן. להיסטוריה אינטלקטואלית, כן. אדם, רצית להגיד משהו. אתה אמרת שהוא לא הסופר העברי הרגיל, ואני רוצה להגיד שהוא אולי אבי הספרות העברית, במידה מסוימת, הספרות העברית המודרנית, על כל גווניה, על הריאליזם שלה, והאמיתות שלה, כלומר, אני רוצה לטעון שהוא האבי, הוא הסיבה לזה, שאין רוחות רפאים בעברית. לא, אין ספק שאנחנו לא יכולים להיכנס ממש, ויש ודאי אנשים יותר מוסמכים ממני לתת תשובה תמציתית וקוהרנטית לשאלה של אנה, אבל אין ספק, אנה, שעמוס עוז היה ויהיה אחד הסופרים הכי חשובים שהיה לנו במאה ה-20. רציתי רק לראות עוד דבר, שהבית הזה של נוסמן ברובנו, הוא באמת בית גדול ומפואר, בית אבן, ועד כמה שאני הסתכלתי מסביב הבית, גרות שם היום 5 משפחות. באיזה בית אתה אומר? על הבית של אמא שלו, של נוסמן, משפחת נוסמן ברובנו. ברובנו, כן. עכשיו, מה אני חיפשתי ברובנו? אמא שלי נמצאת בעיירה לא רחוק מרובנו. איזה עיירה? סטארו קונסטנטינובקה. איפה שנולד אברהם גולדפאדן, נולד שם. יפה. זאת אומרת כן, אוקיי. בסדר, עכשיו אני אמרתי בהתחלת הפגישה שלנו שאני אנסה לקשר בין עמוס עוז, סדן ואמנון רובינשטיין, הספר שלו, הסיפור של היהודים החילונים. כן. אני לא יודע אם אני אצליח לקשר, אבל אני רוצה להגיד שמכיוון שגמרתי לקרוא את הספר של רובינשטיין לפני כמה שעות, אני רוצה להגיד שגם עמוס עוז, גם סדן וגם אמנון רובינשטיין, יש להם דבר אחד משותף, כל אחד בדרך שלו. שלושתם כל ימי חייהם, ואמנון רובינשטיין גם כיום, מסתכלים על מדינת ישראל ועל החברה הישראלית בארץ, וחושבים ודואגים מה יקרה עם היהודים והלא יהודים במדינה הזאת בעתיד. ואת הדאגה שלהם לעתיד הם בוחנים ובודקים על פי העבר של ההיסטוריה היהודית ושל התרבות היהודית בכללותה, כולל התרבות החרדית והדתית והתרבות החילונית
הלא יראית, ושלושתם מסתכלים על מה שקורה עם היהודים ועם הישראלים הלא יהודים במדינה הזאת, מתוך ראייה כוללת ולא מפלגתית. דבר שבארצנו דבר די נדיר, כן? פה אם אתה לא ימין או לא שמאל, אז אין לך אמינות. ואני אומר, בעקבות אהרון צייטלין ובשבי זינגר, דווקא אם אתה לא ימין ולא שמאל ולא איש מפלגה, אלא מסוגל להסתכל על המציאות ועל העתיד שלנו בארץ הזאת, לא דרך המשקפיים המפלגתיים, אלא דרך השקפה כוללת על כלל אזרחי המדינה, כלל היהדות וכלל הלא יהודים שגרים פה, רק ככה אפשר להתחיל לחשוב על איזו ראייה אינטגרטיבית, שהיא מאפיינת גם את עמוס עוז, גם את דב סדן, וגם את אמנון רובינשטיין, כל אחד מנקודת הראות שלו. זהו, אנחנו, אם אין הערות או שאלות, ואם יש, ואחר כך נעבור לדר טוגלר. אני רוצה להגיד משהו, אני חושבת, למרות שגם אף אחד מהם לא היה אישיות מפלגתית, זאת אומרת לא היה פעיל מפלגתית, כן. גם אמנון רובינשטיין וגם עמוס עוז מאוד מזוהים עם השמאל הישראלי. שמאל ליברלי, כן, לא שמאל, אני יודעת מה, לא, כן. אבל הם בפירוש, העמדות שלהם מזוהות עם השמאל. בלה, טוב שאת אומרת את זה, ויש לי שתי שאלות על ההערה שלך. כן. וזה עוזר לי לקשר את רובינשטיין לשניים הקודמים שהזכרתי. את מרימה לי להנחתה. את אומרת שהם מזוהים, גם עמוס עוז וגם אמנון רובינשטיין עם השמאל הישראלי. אני שואל שאלת תם, באמת שאלת תם. מי מזהה אותם כשמאל? הם עצמם או מישהו אחר? החברה, נראה לי. לא, אני שואל את בלה. אני לא יכולה לנקוב בשמות, אבל אמרת קודם קונסנזוס, אני חושבת שיש קונסנזוס שהם אנשי שמאל. עכשיו, הם באמת לא היו, הם לא היו, למרות שאמנון רובינשטיין, אני חושבת, כן היה, הוא היה חבר כנסת. שר החינוך. היה שר החינוך. מטעם מפלגת העבודה, נכון? נכון. כן, אז... לא, הוא הקים את שינוי. שינוי, נכון. זה בסדר, אבל אני מניח שכשהוא היה שר החינוך, הוא לא היה מטעם שום מפלגה, אלא היה שר חינוך בשביל כל אנשי ארץ ישראל, כן? אבל הוא נבחר מטעם שינוי. בסדר. ושינוי לא הייתה מפלגה שמאלנית, היא לא הייתה מפלגה ימנית. היא הייתה איזושהי מפלגת מרכז. כן. אז זה מה שאני מנסה להגיד. שלושת האנשים האלה, אף על פי שכל אחד בא מכיוון חברתי ואידיאולוגי מסוים, היה בהם הכוח להסתכל על כלל ישראל ולא לתכנן את החברה הזאת מזווית מפלגתית. זה מה שאני מנסה לטעון. כשבלה אומרת שהם היו אנשי שמאל, אני שואל, האם הם ראו את עצמם קודם כל כאנשי שמאל, או ראו את עצמם כאנשים הדואגים לכלל החברה הישראלית? בלה. בהחלט דואגים. הספר של עמוס עוז, פה ושם בארץ ישראל, אני חושבת, מביע את הדאגה הזאת בצורה הכי מפורשת שאפשר. אוקיי, אז עכשיו השאלה השנייה שעוזרת לי לקשר את אמנון רובינשטיין לשניים האחרים, לסכם את מה שאמרנו עד עכשיו.
אחד הדברים שהרשימו אותי ביותר, לא, אני אספר לכם את זה בצורה אחרת, אני אגיד את זה בצורה אחרת, אני אגלה נקודה חלשה, סליחה? לא. אני אגלה נקודה חלשה אצלי, שאני שונא, בדרך כלל בני אדם לא אוהבים להציג את הנקודות החלשות שלהם. אני כן אעשה את זה, מכיוון שזה ייתן לכם דוגמה, עד כמה שגם אני באיזשהו מקום נפלתי בפח של סטריאוטיפים. זוגתי שתחיה, קנתה לי דיסק, הספר של אמנון רובינשטיין, שיצא אם אני לא טועה ב-2019, והוקלט אז. הסיפור של היהודים החילונים. בסדר, התחלתי לקרוא אותו. לדעתי הכותרת קצת היטטה אותי והיא יכולה להטעות כל מי שיקרא את הספר. אני דרך אגב ממליץ מאוד על הספר. אני ממליץ על הספר לא בגלל המילה חילונים. אמנון רובינשטיין בספר הזה לא מדבר על האידיאולוגיה החילונית כאיזה השקפת עולם שממנה תיוושע מדינת ישראל. זו הטעיה שאפשר לטעות כשרואים את הכותרת הזאת. אני מתחיל לקרוא, ועכשיו אני מספר לכם על הפשלה שלי, שתיקנתי את עצמי בסוף הספר. אני מתחיל לקרוא, ואז אמנון רובינשטיין מנסה להגדיר, כן, מה זה חילוני, ומדבר על החילוני, מדבר על קפקא, ומדבר על פרויד, ומדבר על גדולי אירופאים יהודים שהשפיעו על התרבות המערבית, שהיו חילונים, ומחפש בנרות את הזיקה שלהם ליהדות. וכשהוא מתחיל ככה, אני התאיתי את עצמי, אמרתי, אוי ואבוי, איך ימשיך פה הספר? על פאר החילוניות, זה יהיה החזון שלו. לאט לאט, אמנון רובינשטיין נכנס לדון בתולדות התרבות היהודית מכל הכיוונים. הוא מתחיל להביא פסוקים מהתנ"ך, מדרשים. בשבילי זה היה חידוש. אתם הייתם מתארים לעצמכם שאמנון רובינשטיין מביא מדרשים כדי לבסס גישה שלו באחד הפרקים שלו, שהיהדות היא קודם כל תפיסה אוניברסלית? כן, מי אמר מה? מישהו אמר? זה מפתיע מאוד. אוקיי, אז אני שמח שגם אתם מופתעים. אני התחלתי לשנות את דעתי על כך שכדאי לקרוא את הספר עד הסוף. למה? כי כשהוא התחיל עם פרויד, אמרתי, טוב, אני אתחיל לדלג, מה... אבל כשראיתי שהוא מתחיל להיכנס לדיונים היסטוריים, הוא מדבר על היהדות, ואחר כך הוא מדבר על יהודי ערב, יש לו פרקים שלמים על היהדות ממרוקו ומכל מיני ארצות ערב, והוא מנתח את דיוקנם כיהודים שומרי מצוות, את ההיסטוריה שלהם, ונכנס לעומק לדברים שבדרך כלל, תראו, כמו שעמוס עוז דיבר על יהדות הגולה, ותיאר אותה כאילו היא הייתה, אמנון רובינשטיין פה מתחיל לדבר על התרומה של המרוקאים והטוניסאים, והיהדות הזאת
הוא אשכנזי, כשוות ערך מבחינת המשקל שלהם, הפסקתי לדלג, כן? ואז כשגמרתי לקרוא את הספר, אני השתכנעתי שאמנון רובינשטיין כמו סדן וכמו עמוס עוז, ניסה פה לתת תמונה מאוזנת של כל שבטי ישראל, וחלקם בחזון שלו, שהוא חזון לא מפלגתי, אלא חזון מפוקח של היסטוריון ושל איש מדע המדינה, החזון שלו של מדינת ישראל כחברה פלורליסטית, שאם היא לא תשתכנע לתת מקום לכל אחד מהזרמים ביהדות, והוא כל הזמן משווה מה שקורה כאן למה שקורה בארצות הברית, כן? הרי בארצות הברית הפלורליזם הוא תופעה אצל היהודים, שבארץ אין לנו, הרי אנחנו לא מכירים פה, לא ברפורמים ולא בקונסרבטיבים, בלתי רגיל. יש פה איזה שהיא השקפה ששלושת האנשים שהזכרתי היום תורמים לה, ואני ממליץ באמת בחום על הספר של רובינשטיין. עוברים כן? בבקשה. אני רוצה לומר לך שאחד מאבות אבותיי, שמו היה רבי יואל סירקיס. כן, זה שם ידוע, כן. כן, הוא מופיע, אם אתה פותח ש"ס וילנה, אז הוא מופיע כהגהות הבח. שם הספר שהוא כתב היה בח, שזה בית חדש. נכון. עכשיו הוא כתב כמה ספרים. עכשיו, היה נהוג אז, כפי שנהוג היום, לבקש הסכמות כאשר אתה מוציא ספר חדש. נכון. ההסכמה נתקבלה על ידי אחד מגאוני הדור, והיא, היה כתוב בה שהאיש שכתב את הספר הוא ירא שמיים ואפשר לסמוך עליו, וגם הייתה חוות דעת על מה שהוא כתב, ובסופה הייתה גם הגנה על הקופירייט של הסופר, וכללות נוראות על מי שיעז להעתיק או לעשות כל מיני דברים. אתה אומר שמישהו שכתב הסכמה לספר של יואל סירקיס. רגע, אז עכשיו, את מי הוא בחר כדי שהוא יכתוב הסכמה לאחת מספריו? הוא פנה לרב סספורטה, שהיה לובי. אחר כך הוא עבר ללונדון. נהדר. ברור לגמרי שאתה לא הולך לבקש הסכמה למישהו נחות ממך. אתה הולך לבקש הסכמה למישהו שאתה מעריך אותו כתלמיד חכם מהמדרגה הראשונה. נהדר. זהו, אני גמרתי. נהדר, מכיוון שמה שאתה מספר עכשיו מצטלצל בצורה דרמטית עם מה שאנחנו שומעים ברדיו יומם ולילה, המילה אחדות, כן? שמשמעותה היא בדיוק ההפך בפוליטיקה שלנו. מצטלצל בצורה יוצאת מן הכלל עם המילה גזענות. אוקיי. האנשים לא היו גזענים אז. כן, נהדר. אנחנו לא רגילים אצלנו במדינת ישראל לאחדות כזאת, כן. ומה שאמנון רובינשטיין וסדן בדרכו, בוודאי גם עמוס עוז, היו שואפים, או שואפים, כן? זה לגמור עם הפלגנות הזאת, בגלל עניינים פוליטיים, ולהגיע לאחדות בגלל עניינים מהותיים, כשמעריכים את התרומה של כל אחד משבטי ישראל, כן? אבל ההכרה הזאת אנחנו די רחוקים ממנה, לצערי. כן, והראיה, אני לא יודעת אם ראיתם את הסרט טהורה
על בית"ר ירושלים? לא. לא ראיתם. מתי זה? כדאי לחפש את זה. זה שודר בערוץ 11, בכאן 11, אחרי החדשות, על בית"ר ירושלים, מה שהיא עברה כאשר ניסו לקלוט 2 שחקני כדורגל מוסלמים מצ'צ'ניה. ארכדי גיידמק, הוא היה הבעלים של בית"ר ירושלים, הוא הביא את 2 צ'צ'נים, והקבוצה הימנית הקיצונית לה פמיליה, גרמה לזה, כל אוהדי בית"ר הפסיקו לבוא למשחקים, ובעצם בית"ר די התמוטטה, עד ששני החבר'ה האלה חזרו לארצם, ואני לא יודעת יותר מכדורגל, אני לא יודעת אם בית"ר התאוששה, אבל הסרט עצמו, לראות שם את גילויי הגזענות, זה היה באמת מזעזע. יפה, אז יהיה עכשיו המשך לסרט הזה, אני בטוח. יש ביוטיוב. האמירתים קנו עכשיו את בית"ר, ומה יעשו על הפמיליה, כן? כשהבנים שלהם הם... זה נהדר. אני חושבת, אגב, שבגלל זה היה צריך להיות משהו אחרי החדשות. אני חושבת שבגלל שהבחריינים קנו את בית"ר ירושלים, אני צודקת, זה בחריין? אני לא כל כך, לא, אני חושב שזה מהאמירתים. האמירתים, נכון, האמירתים, כן. בגלל זה הם שידרו את הסרט. במקום תוכנית אחרת שהייתה מיועדת להיות משודרת באותה שעה. כן, עכשיו נזכרתי כאשר שלמה סיפר על יואל סירקיס בעניין של ההסכמה. ההסכמות, כן, שכאשר יש חיבור תורני, כן, אז בדרך כלל באמת פונים לגדול ממך כדי שתיתן הסכמה, שזה נותן לגיטימציה וערך, הכרה לערך של הספר. לביאליק, כן, לביאליק היה סיפור בעניין הזה, אבל לפני ביאליק אני רוצה להגיד שבימינו, אחד שהיה נותן הסכמות והיו פונים אליו כל פעם, זה היה דוב סדן. דוב סדן, כן, כתב הסכמות לעשרות ספרים, אנשים פנו אליו, כן, בעניינים של ספרות ובעניינים של תרבות יהודית, וביקשו ממנו לכתוב הקדמה, שבימינו זה נגיד הוורסיה החילונית של הסכמה. עד כדי כך הוא היה נעתר לכל מי שפנה אליו, כן, הוא לא אמר לא, כי הוא לדעתי, כן, למה הוא לא אמר לא וכתב לכל אחד שביקש? מכיוון ששוב, כל פעם שמישהו פנה אליו, נדמה לי שהוא הסכים, זה ההשערה שלי, מכיוון שבהקדמות שלו, הוא ניסה לחפש במה אותו מחבר מוסיף תרומה ולו קטנה ביותר לאיזה מגזר תרבותי שהספר של אותו אדם שייך אליו. דוגמה, הסופר ירחמיאל בריקס, ניצול גטו לודג', ביקש הסכמה או הקדמה של סדן לאחד הספרים שלו, וסדן כתב. ואז כאשר בריקס קרא את זה, אני כבר לא זוכר אם אני שמעתי את זה מפיו של בריקס, כי עשיתי פעם רעיון אקסטנסיבי איתו, אז בריקס אמר, אני לא מבין, במבוא שלו לספר שלי, הוא מדבר על כל העולם ואשתו, בספרות יידיש, בקושי הוא מזכיר אותי. כן.
אני הבנתי מהאמירה הזאת, שמה שסדן ניסה לעשות, זה למקם את ירחמיאל בריקס, בתוך ההקשר של ספרות יידיש בפולין, בין שתי מלחמות העולם. עכשיו, מרוב שסדן כתב מבואות כאלה, קראו לו בהומור, שר המסקים. על משקל שר המשקים, כן? שר המסקים. ואני חייב להתוודות, שלי קורא, עם כל ההבדל, כן, בינו לביני, אבל זה קורה לי, שפונים, כמו שפונים להרבה מורים, לכתוב המלצות לתלמידים שבמשך השנים למדו אצלי או עבדו איתי, כן? ואני נהנה מאוד, במידה ואותם סטודנטים שלי או עוזרי מחקר, שאני כמובן בחרתי בהם, בגלל תכונותיהם הטובות, אני מאוד נהנה לנסות ולעזור ולהסביר במה הם תורמים, באותו מקצוע שבו הם רוצים להשתלם, ומבקשים ממני איזה הסכמה. העניין של ההסכמות, או המלצות, או מבואות, אמנם עבר גלגולים, במאה ה-19 זה נקרא הסכמה, אחר כך הקדמה, אחר כך המלצה, אבל גם היום זה נקרא הסכמה. גם היום זה נקרא הסכמה בחוגים החרדיים, כן. אבל בחוגים החילוניים זה נקרא או מבוא או המלצה, אבל זה אותו הדבר. צריך כל אדם שנכנס לתחום מכובד, וצריך שיעידו עליו ועל עבודתו, מבקש מבוא, הסכמה, ואין ספק שחובתנו, אנחנו הזקנים, כן? חובתנו במידה ואנחנו מצפוננו מאפשר לנו, אם כמורים ואם כמבקרי ספרות, כל מי שיש לו איזשהו מעמד במבנה החברתי והתרבותי של המדינה, כן? לעשות את חובתנו הזאת גם, ולהסביר. ואני אומר את זה עכשיו, מכיוון שבלי להזכיר שמות, פנתה אליי לאחרונה מישהי שרוצה לכתוב דוקטורט, כן? וביקשה המלצה. קודם כל זה כבוד גדול, היא הייתה יכולה לבחור כל מורה אחר, כן? ושנית כל, מכיוון שאני מכיר ביכולות, אני מניח שההסכמה שלי תעזור לה בהמשך דרכה. חוזרים, ביאליק, האסוציאציה עם הבדיחה של ביאליק. מישהו פעם פנה לחיים נחמן ביאליק וביקש ממנו הסכמה לספרו. אז ביאליק הסכים וכתב לו, כן, אני מעיד בזה שהנעל מחבר הספר הזה והזה, החזיר עטרה ליושנה. טוב, מחבר הספר קורא את ההסכמה, חתום על ידי ביאליק, אבל הוא לא מבין בדיוק למה הוא מתכוון, כן? ביאליק משתמש פה באיזה מונחים, כן, ספרותיים שהוא לא מכיר, אז הוא התייעץ, אז אמרו לו, מה אתה לא מבין? המחבר שהחזיר עטרה ליושנה. ממה עושים את הנייר של ספרים? מסמרטוטים, נכון? אז אתה לקחת נייר והחזרת אותו להיות סמרטוט. טוב. סליחה, רציתי רק להעיר משהו. כן. בעניין קודם כל מה שאמרו על פוליטיקה. ובכן, עמוס עוז בכל זאת, במספר מערכות בחירות, הגדיר את עצמו המליץ לבחור במרץ. נכון. נכון. אבל הבעיה היא לא, שצריך שמאל או ימין, בהרצאותיו הרבות, וגם בהרצאה שהוא נתן חודשים ספורים לפני מותו, הוא חזר
כמו שבספר פה ושם בארץ ישראל, הוא חזר ואמר, שאם לא ניפרד מהפלסטינאים, אנחנו לא שנהיה מדינה דו-לאומית, אנחנו נהיה מדינה ערבית. והוא חזר על זה וחזר, ושינינו את זה כל פעם. אפשר לקרוא לזה ימין, אפשר לקרוא לזה שמאל, לעומת הצד השני שרוצה להחזיק בפלסטינאים, אבל לא לתת להם זכויות. כן, נכון. אני רוצה לומר עוד משהו בעניין ההסכמות, אם אתה מקצה לזה עוד כמה דקות, אבל לא בהזדמנות אחרת. הדיון היום, קודם כל הוא דיון, ואני מאוד שמח על כך, שזה לא איזו הרצאה מלמעלה למטה על נושא שלא מעניין אף אחד. זה מעניין את כולכם, ולכן אני מברך על זה. בבקשה. אני למדתי בחוג ללשון באוניברסיטת חיפה, שהשפה הרבנית היא שפה שהיא די נחותה. ההקפדה על כלל... מי אמר את זה? אמרו את זה כמה מחברים, זה מופיע בכמה ספרים. ההקפדה על כללי התחביר וכללי הדקדוק היא לא משהו, אני משתמש בסלנג, אבל באמת זה כתוב רע. ובאמת כאשר סוקרים את תולדות השפה העברית, אז מתחילים מהשפה המקראית, השפה המדרשית, וקופצים ישר לשפה של ימינו, כאשר לא נותנים משקל לשפה הרבנית, כי זו שפה שיש בה הרבה מאוד ארמית, ואני לקחתי את מחזור רדלהיים, שהוא אחד המחזורים המפורסמים ביותר ליום כיפור. הוא יצא בעיירה שנקראת רדלהיים על יד פרנקפורט, והוא נתפס בכמות גדולה מאוד של ספרים, אני זוכר את המספר, אבל הרבה מאוד מהדורות. עכשיו, אני קיבלתי מסבי את המחזור הזה, והייתי לוקח אותו לבית הכנסת ביום כיפור, והייתי קורא את ההסכמות שם. והייתי נהנה מהשפה היפהפייה. ואני השתמשתי בזה לעבודה סמינריונית כדי להראות שהמסכימים, כאשר הם רצו לפתות את הקורא, לקרוא את הספר, הם השתמשו בעברית של שבת, ושהייתה עברית נפלאה. יפה. ולא היה בה אותה ארמיזמוס וכדומה. ולקחתי אותם אנשים שכתבו את ההסכמות, והגעתי לשו"ת שלהם, השאלות ותשובות שהם כתבו. וכשהם כתבו שאלות ותשובות, זה היה שוד ושבר, באמת אי אפשר להבין. הייתי צריך לגייס את כל מה שאני למדתי בנערותי, בארמית וכו', אבל כשהם כתבו דברים, בעיקר זו הייתה שפה מקראית. אתן דוגמה, מה נאהבו פעמי החכם התורני המופלא, רב כך וכך, אני כבר לא זוכר, אשר שום רז מרזי החוכמה לא אנס לו. זה כל פסוקים מתוך המקרא, שום רז מרזי החוכמה לא אנס לו, זה פסוק מפורש בדניאל. ומה נאהבו זה שיר השירים, הכל הם לקחו פסוקים שהם ידעו בעל פה, והם חיברו אותם באיזה מין אומנות של... יפה. רמי, אני לא יודע איך לקרוא לזה, ובנו טקסטים. אז זה מה שרציתי לומר על ההסכמות, ואותה שיטה בדיוק הייתה אצל חכמי ספרד, המגרב, מתוניס וממרוקו ומלוב. זהו. כן. רוצה לשאול אותך על כך. העבודה הסמינריונית, כתבת עבודה סמינריונית על זה, על הסכמות? כן. מה עשית עם זה? לא עשיתי כלום. אוקיי. אז אני רוצה, לא עכשיו, אבל אני חייב לדבר איתך בטלפון על העניין הזה. חבל שזה יהיה מונח באיזה פינה במגירה, יש לי רעיון, זה חבל. אני מוכן לדבר, אם כי אני אינני יודע אם... קיבלתי על זה טיעון גבוה מאוד, אבל... רגע, יש לך טלפון שלי? לא. לא, אז אולי אתה יכול לרשום... אני אקח אותו מהאדם, אני לא רוצה עכשיו להפריע.
אני אקח אותו מאדם. אוקיי, אני רוצה לדבר איתך על זה בטלפון, בסדר? טוב. בבקשה. זה חבל, זה חבל. אוקיי, ועוד אם קיבלת ציון גבוה, זאת אומרת שלא דיברת שטויות, כן? לא, זה לא אומר כלום. מה, הציון הגבוה? כן, אבל... שמע, זה לא... אתה רוצה להגיד שהמורה שלך רצה, לא היה לו זמן, הוא היה... לא, כי המורה שלי לא הבין דבר וחצי דבר בהסכמות. באמת. טוב, בכל זאת נדבר. לי תמיד חבל שאם יש דבר שאפשר ליהנות ממנו, וזה יכול לתרום לאיזה מבט, כן, לא רגיל, אז שזה יהיה ככה מונח. אוקיי, נדבר, אם תסכים. בבקשה. חוזרים לדר טונקלר. כמה זמן נשאר לנו? השעה 7:06 דקות. אוקיי, בסדר. מי יכול להגיד איפה הפסקנו? מומנט זית הזויגות. כן. איזה עמוד, איפה? עמוד 108. התחלנו את הקטע ווס חוט ירצו צוטון מתזה לבונה פרגיך. אוקיי, בסדר, ווס חוט ירצותון מתזה לבונה. כולם רואים את זה? עכשיו. אוקיי, ווס חוט ירצותון מתזה לבונה. מכיוון שאנחנו אכלנו את הזמן בעניינים אחרים, אז אני רוצה עכשיו להתקדם בצורה טורבו, כמו שאומרים. אז בלה, בבקשה, אם את מסכימה. כן. ווס הוט ירצותון מתזה לבונה פרגיך. ווס הוט אפילו kein Blutdruck nicht in sich. Konnte denn nicht besser mechadisch sein die Schkie? Die Gliroite Sun? את פה. אוקיי. מה יש לך... לא, רגע, אני מזכיר לה. נכון, הרבים, כן. אוקיי. טוב, זה יכול להיות גם אתה, כאילו בפנייה המכובדת. פה, כן, אבל פה לא, מכיוון שאני מזכיר לכם, הוא יוצא לרחוב, המלמד, ורואה קבוצת יהודים עומדים ומחדשים את הלבנה, ואז הוא מדבר אליהם. לכן העיר זה אתם, אוקיי. מה יש לכם להתעסק עם לבנה כזו, אני שואל, ועושות אפילו כן בלוטרופ, שאפילו אין בה טיפת דם אחת? כן. בתורה? קונטיר דן נישט בסר מחדש זיין תהיה? האם אינכם יכולים יותר טוב לברך על השקיעה? כן, לחדש את השקיעה, כן. לחדש את השקיעה, כן. את השקיעה, ולמה יותר טוב השקיעה? Die Gliroite Sun, wenn sie vergeht wie a feierdicke Keul und ist mehr Rames auf Milchame und Blut. כן. הגלירויטה, מה זה גלי? השקיעה נתתת? אומר ככה, הוא מסביר מדוע צריך לברך, לחדש את השקיעה ולא את הלבנה, ואז הוא מסביר. בשקיעה יש דיגלי רויטה זון. אז רויטה זון, את ודאי יודעת, השמש האדומה. עכשיו, גלי זה עוד אדייקטיב. מי זוכר את זה? גליין? כן, מה זה? גליין זה בוהק? לא, גליין זה כמו בפחמים, הגלי זה על הנקודה האדומה הלוחשת, כשאין אש, אבל כן, הגלי זה כאשר רואים את הנקודה האדומה בפחם החם, שלא בוער, אבל הוא לוחש.
כן. אני אסביר את עצמי. דגלי רויטזון, השמש האדומה הלוחשת. אולי יש מילה יותר טובה בעברית, אבל אינני יודע. כן? wenn sie vergeht wie ein feuerdicke Keul, כאשר היא שוקעת כמו כדור בוער. כדור אש, הפיירדיקה קול. כן, כדור בוער, בסדר. Und ist מרמז auf מלחמה und Blut, מרמזת על דם. על מלחמה ודם. כן? מבחינת ההיגיון של המלמד, אם כל העולם עושה מלחמה, ואם הכל זה מכות, אז יותר הגיוני לחדש או לברך על השקיעה, מפני ששם יש לנו האדום של הדם ושל האש בשקיעה. עוד משפט בלה. Und die Jiden, לא די, זה לא מקף די, לא די, wo sie Herren mich nicht, sagen sie noch einer zu dem anderen Schem. והיהודים... רגע, יש, הקול שלך נקטע. זוג זה einer zu dem anderen, מה עוד? שולם עליכם. אוקיי. Und die andere entfernen עליכם שולם. כן. היהודים, לא די שהם לא שומעים אותי, וזה הרן mich nicht, sagen sie noch einer... בבקשה? לא מקשיבים לי. כן, מקשיבים לי. הם עוד אומרים... רגע, את צודקת שאת מתרגמת מילולית, זה הרן mich nicht, הם לא שומעים אותי, אבל המשמעות כאן היא לא מקשיבים. אוקיי. לא די שהם לא מקשיבים לי, הם עוד אומרים אחד לשני, שלום עליכם, והשני עונה עליכם שלום. זה כמו סמרטוט אדום לשור, להגיד בזמן המלחמה למלמד, שולם עליכם. אוקיי. Was für ein Scholem auf seine Kep. Heule seid ihr zu sagen, Milchome Aleichem. Aleichem Milchome. Was für ein Scholem, איזה שלום על הראש שלהם, על הראשים שלהם, auf seine Kep. נכון. Heule seid ihr zu sagen, מה המילה חוילה עושה כאן? אני לא יודעת. חולה. אתם יכולים להגיד, יש ביטוי אידיומטי ביידיש, כן? כאשר רוצים להגיד לבן אדם, למה אתה לא אומר כך וכך? אז אומרים, כן? חולה אתה להגיד כך וכך, זאת אומרת, למה אתה לא אומר ככה? אתה לא אומר ככה כי אתה חולה ולא מסוגל להגיד, ביטוי אידיומטי. אוקיי. חולה זית ihr zu sagen, מלחומה עליכם, עליכם מלחומה. בעצם מה שאתם צריכים להגיד זה מלחמה עליכם, ולענות עליכם מלחמה. כן, הוא הופך את כל חידוש הלבנה לחידוש השקיעה, כן. בבקשה, אדם. Was reizt sich, לא, סליחה. Was reizt ihr sich mit mir? תרגום. זה רייצן, מה זה אומר רייצן? קוראים? מי יכול לעזור? מתגרה. מה אתם מתגרים בי? מתגרה, כן. כן. כן, אז מה אתם מתגרים בי? זה nicht als auf der Levone, hat sich beweisen schon, Bluttropfen,
אינכם רואים שעל הלבנה בוויזן נראה בוויזן? כן, אבל לפני בוויזן, מה כתוב ביידיש? עוד צריך בוויזן. כן. אז נראה נראה דם של דם? הופיע, יותר נכון להגיד הופיע, על הלבנה, עוד זיר בוויזן, הופיע, כן? הופיע כבר בוויזן שוין הבלוט טרופן, הופיע טעם דם, סימן לדם, מנגינת דם? לא, טרופן, רגע, טרופן זה טיפת דם. הבלוט טרופן אף דר לבונה, ich bin geboren blutdurstig und geworfen sich in der ganzen Rede auf an Attacke. עד פה, כן. הבלוט טרופן אף דר לבונה, טיפת דם על הירח, על הלבנה. כן. Ich bin geboren blutdurstig und geworfen sich in der ganzen Rede auf an Attacke. אני נהייתי צמא לדם, וזיך גוורפן. זיך גוורפן זה נתתי מכות? לא. לא. מה זה ורפן ביידיש? לזרוק. לזרוק. עכשיו כתוב פה, תקשיבו, כן? כתוב פה, זיך גוורפן. זרקתי את עצמי, התנפלתי. כשאני זורק את עצמי, אני מתנפל. חוב זיך גוורפן, התנפלתי. כן? In der ganzen Eide, auf an Attacke. אז התנפלתי על כל העדה בהתקפה? נכון. הוא התחיל להכות את כולם. כן. עוד משפט. הורה זה מה שהמרינס אומרים, בוודאי. רגע. הורה זה מה שהמרינס אומרים, מתי אדם אומרים המרינס, באיזה הזדמנות את המילה הורה. כשיוצאים לקרב, זה האחראי שלהם. מאיפה אתה, אני שמח לשמוע את זה, אבל תגיד לי, מאיפה אתה יודע את זה? אתה שירתת במרינס? בוודאי. לא, היה לי משחק מחשב שהייתי כתב. אבל אני חושב שזה גם מה ובמשחק אומרים שכאשר המרינס מתנפלים במלחמה, אז הם צועקים הורה? הורה. כן, אבל זה גם נראה לי קריאת קרב פשוט, כל קריאת קרב. זה נכון, זה נכון שזה קריאת קרב, אבל האם מישהו יכול להגיד לי מה המקור? יש איזה שיר, When Johnny come marching home again, hooray, hooray, we'll give him a hearty welcome then, hooray, hooray. אבל ההורי הזה הוא לא יציאה למלחמה. שר השיר שמקבלים אותו, לא? שמה? שמקבלים אותו? כן, כן. הוא חוזר ממלחמה, לא. אני שואל עכשיו... משהו נראה לי שם קשור ללטינית, אני רוצה להגיד. תגיד. אני כאילו מדמיין שאיכשהו זה נשמע לי מאוד לטיני, מאוד קשור אתה מדמיין. לא, מבחינה היסטורית, אני רוצה, אם מישהו יודע את התקדים ההיסטורי, מתי צועקים הורה כשיוצאים למלחמה, כמילת עידוד. בעברית זה באיוב, והלילה אמר הורה גבר. אני חושבת שהכוונה למשהו אחר, שלמה. זה קרב מסוג אחר. קרב מסוג אחר. אוקיי, אז אני לא אמתח אתכם יותר, ואני אגיד לכם שבמילון אטימולוגי של פאול, של השפה הגרמנית, המילה הוראה מופיעה וההסבר שם היא שזאת הייתה קריאת הקרב כשיוצאים לקרב בצבאות נפוליאון. החיילים ברגע שיצאו לקרב צעקו הורה. זה מה שאני יודע. הלאה. Hurra! Und bald ist das ganze Gessel verwandelt geworden in einen Milchomeplatz. תראו,
אונבלד, ותכף איזדוס גנצה גסל, כל הרחוב הקטן, פרוונדלט גבורן, אין המלחומה פלץ, פרוונדלט, אני מדמיין המולה כזאת. רגע, איך נקרא הספר של קפקא? די פרוונדלונג. גרגור סמסה. די פרוונדלונג. המטמורפוזה. Das ganze Gesslis Verwandlung, כל הסמטה הפכה ל, כן? Verwandlung geworden, הפכה למה? המלחומה פלץ. למקום מלחמה. תחנת מלחמה. לא, פלץ, פה זה תחנת מקום. למקום מלחמה, לשדה קרב. הלאה. Jetzt liege ich zerschlagen und gebunden. עכשיו אני שוכב קרוע ממכות. צשלוגן. המילה צשלוגן, יפה שאתה מתרגם את זה, צשלוגן קרוע ממכות. אני מסכים, למה אתה מתרגם את זה ככה? כי המושג צה, כאילו הפריפקס צה, מתאר משהו שהוא מפוזר או קרוע, כמו צריסן. צנטריפוגלי, כן? מישהו שקיבל מכות בכל חלקי גופו, בכל הכיוונים. נכון. טוב, ליגי חיץ שלוגן, כן? אונגבונדן. אונגבונדן. בטוח מה זה גבונדן. מי יכול לעזור? קשור? וקשור. הרי ברגע שהוא התנפל על מחדשי הלבנה, הבינו שהאיש השתגע, תפסו אותו וקשרו אותו, כמו שעושים, לפני שמכניסים אותך לבית משוגעים, כן? פרבונדן, בינדן, לקשור. פרבונדן, קשור. Aber das Gessel wird sicher heißen nach meinem Namen. Das Gessel von Koppelkive, der Militarist. כן. אז הרחובון, בוודאי ייזכר או יקרא על שמי, כן. Das Gessel von Koppelkive, der Militarist, הרחוב הקטן, על שם או מקופלקיבה המיליטריסט. על שם קופלקיבה המיליטריסט. תודה רבה. אני חושב שאנחנו גומרים 5 דקות קודם, בגלל הזום. בחנוכה, the next week we have or not? למה לא? אני פה בפולין, אני לא... I'm not wired to אילת. רגע, רק שנייה, יום שני הבא. כן, אני יכול. גם אני יכולה. אוקיי. אני חושבת שאני לא אוכל להגיע ביום שני, אני צריכה לבדוק משהו עוד, אבל אני חושבת בינתיים, אני עוד לא יודעת. אני אגיע. אנחנו ממשיכים כרגיל ביום שני הבא, מי שיכול לבוא, יבוא. אני נזהר לעשות הפסקות, אלא אם כן יש איזה הכרח שלא יגונה, אבל אנחנו נמשיך ביום שני הבא גם. גם לי יש יום עסוק מאוד, אבל אני אספיק להגיע ב17:45. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. היה מאוד מעניין השיחה שהייתה לנו וכל התגובות שלכם. אז להתראות. תודה רבה, להתראות.